שלום, אני לימור בן רון לוי מבן רון CYL, אני אטפלת בנשים בקליניקה בחיפה ברפלקסולוגיה פלוס. מה זה רפלקסולוגיה פלוס? זו שיטת טיפול ייחודית המותאמת במיוחד לך. בתחילת כל טיפול אנחנו נשוחח ונראה מה הבעיה ואיזה כלים יש לי כדי לעזור לך. והטיפול יורכב מרפלקסולוגיה, שזה טיפול במערכות הגוף באמצעות כף הרגל, פלוס שיטת טיפול נוספת מהאוסף הפרטי שלי. ולכן השיטה נקראת רפלקסולוגיה פלוס. מכיוון שברפלקסולוגיה פלוס משלבים רפלקסולוגיה פלוס שיטות נוספות, ניתן ככה לטפל במגוון שלם של בעיות. כאבים אורתופדיים, בעיות במערכת העיכול, מערכת הנשימה, מערכת החיסון, אפילו להקל על תופעות לוואי של טיפול בסרטן. אני מטפלת כבר הרבה שנים ולמדתי הרבה שיטות. מהניסיון שלי היה צריך יותר משיטת טיפול אחת כדי להגיע לפתרון מהיר ויעיל של הבעיה. ולכן פיתחתי את שיטת רפלקסולוגיה פלוס. אז בואו נראה מה עוד יש לי באוסף הפרטי שלי. נפתח יחד את התיבה. אז אני ממליצה לך ליצור קשר עוד היום, להיכנס לאתר שלי, בן רון CYL, להירשם לרשימת התפוצה, ככה תוכלי לקבל ישירות למייל טיפים, כתבות וסרטונים נוספים. את מוזמנת להעביר את הסרטון הזה הלאה לאנשים שרוצים לבחור להרגיש טוב יותר, ותודה.